היית אדם פשוט, סוניה, מחוץ לתחרות, סוניה, אהבת לחיות, לנצל כל דקה. היית נוגעת, כן, וגם קצת מצחיקה, ממש לא בת 20, סוניה, עברת חיים קשים, סוניה, דירה קטנה והורים רומנים. תמיד חיפשת את המהות שבחיים, לא התלבשת לפי האופנה, ואף שמעת בדרכך אמונה. ממש לא יאומן, סוניה, וגם קצת לא מובן, סוניה, איך אלוהים שבו כואמנת פתאום לקח אותך אליו בבת אחת. חשוב מה שמך, סוניה, חשוב רק ההמשך, שווסטר, שרק יהיה טוב לכל הבנות, נתת לנו שמחה הרבה זיכרונות, ועל כל זאת רק אומר לך תודה, שנתת לי עוד סיבה לחיות. ועל כל זאת רק אומר לך תודה, שנתת לי סיבה לחיות. פה יש לנו אלוהים. אני מודה לך אלוהים, שאחרי 60 ומשהו שנה מגיע לי עוד יקרה. תגידו כל אמיתי אמן. אמן. אני היחידה ששבתי כלא רמלה. קיבלתי 10 חודשים, חברת הכנסת שולמית ארוני, העניין שלי הגיע לכנסת. אחרי חודש ימים כלא רמלה, עם 2 פיקינזים ביתה, עם כלי איפור ביתה, כלא רמלה. הכל הכי שומר, שמור בארץ. יושב בן אדם, עם רוצחים וגנבים במחבל לוקומוטו. קיבלתי 10 חודשים, לא רצחתי, לא גנבתי, לא שדדתי, בגלל שאני הולך לדרך שלי. קיבלתי 10 חודשים. אלה משמעים. את יודעת מאיפה אני בא, אתם יודעים? אני באתי מבית החולים איכילוב. באתי במיוחד. תודה רבה לכם. סוניה, הרבה בריאות.